מושג שטעון בכל כך הרבה משמעויות. בחודשי ניסן אייר, המושג הזה נטען במערכת של חוויות, והוא נעשה למופשט במיוחד סביב הכותרת משואה לתקומה. איך ניתן להזמין תלמידים להכיר את המושג הרחב והגדול הזה באופן משמעותי? שיר שיש בו מפגש עם טקסטים אחרים עשוי לעורר שימוש בהוראה שמבוססת על עיקרון האינטרטקסטואליות, ובכך גם הוא עשוי לפגוש את עולמם של התלמידים שהתחברו אל משמעויות שמתוארות בו ממקום אישי. בימים של זריחה ושקיעה, בין הזמנים, חום קיץ, שלכת סתיו, עננים של חורף, אביב ללא אב, מרקתי הפמות, דמעות על מנותך, יתמות בנייך, צומותייך, בעלותי את הנרות, קולי לא נשמע, רק שפתיי נאות אשפוך תפילה. השיר הפמות של סבתא רומז על רעיונות שמתוארים בטקסטים אחרים, שמקבלים משמעות חדשה במפגש בין השיר אל הטקסטים האחרים. כך למשל, הנכדה שמתוארת בשיר כמי שמיטיבה את הנרות, מתוארת באופן שמרמז על דמות תנ"כית מוכרת, חנה, אמו של שמואל הנביא. עליה נכתב בטקסט אחר, ספר שמואל, וחנה היא מדברת על ליבה, רק שפתיה נאות וקולה לא יישמע. זהו אם כן ביטוי לאינטרטקסטואליות שמתקיימת בשיר. המפגש בין הרעיונות בשיר לבין רעיונות בטקסטים אחרים פותח צוהר בכיתה גם למפגש בין השיר לבין החוויות האישיות של התלמידים, שניתן לכנות אותן כטקסטים שמרכיבים את עולמם. ובחזרה לשיר, המשוררת ממרקת את הפמות, אבל נראה כי המירוק הוא רק אמצעי לחוויית ההיזכרות בסבתה, כך שפעולת מירוק הפמות היא למעשה מירוק הזיכרון. הפמות מעורר את הזיכרון. זהו טבעו של חפץ שיש בו משמעות סנטימנטלית. ומה מזמין השיר לכיתה? חוויה של פירוק מושג הזיכרון ממקום אישי, כדי שתלמידים ירגישו מהו זיכרון. מעבר להבנת המשמעות המילולית של המושג, נתחכה אחר המשוררת ונבקש מהם להביא אל הכיתה חפץ מעורר זיכרון. בסדנה במעגל נבקש מן התלמידים לספר את סיפור הזיכרון שמעורר החפץ, ובכך נגרום להם לא רק להבין את פירוש המושג, אלא גם להרגיש אותו, והרי למידה משמעותית נעוצה ראשית כל ברגש. התלמידים המביאים את החפצים יקיימו למעשה קשר אינטרטקסטואלי עם השיר ועם רעיונות שנמצאים בתוכו, מאחר שכמו הכותבת גם הם התחברו אל חפץ שקרוב לעולמם ושמעורר בהם פרץ של זיכרון. אז ראינו איך באמצעות שיר ניתן להזמין אל הכיתה עיסוק במושג זיכרון, מושג מופשט, ולעצב חוויית לימוד שבה תלמידים מרגישים את המהות של המושג, מעבר להבנתו המילולית. ביסוס ההוראה על עיקרון האינטרטקסטואליות מסייע לבנות קשרים בין עולמם של תלמידים לבין רעיונות שמתוארים בטקסטים שנלמדים. מורים שמזמינים אל הכיתה טקסטים שמקיימים קשר עם טקסטים אחרים, תורמים לפיתוח חשיבה הקשרית ומקרבים בין הטקסט הנלמד לבין הטקסטים השונים שמרכיבים את סיפוריהם של התלמידים.